אתם מוזמנים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות. אנחנו מתחילים. סרטן הלבלב מהיר וקטלני, ולעיתים רבות הניתוחים מסובכים והגידולים קשים לקריטה. על הטכנולוגיות החדשות נדבר עם דוקטור אריה אריש, שהוא מנהל המחלקה לניתוחי כבד, לבלב ודרכי מרה במרכז הרפואי שיבא. שלום לך דוקטור אריש. שלום לך. קודם כל, מה התפקיד של הלבלב? ללבלב יש שני תפקידים. תפקיד אחד שהוא תפקיד אנדוקריני, כלומר תפקידו לייצר הורמונים. ההורמונים האלה עוברים בכלי הדם אל תוך מערכת הדם ומשפיעים על רמת הסוכר, משפיעים בעיקר. התפקיד השני הוא תפקיד אקזוקריני, כלומר תפקיד שבו הלבלב מפריש חומרים שעוזרים לנו בעיכול. מיצי עיכול. מיצי עיכול, בהחלט. מה עלול לגרום לסרטן הלבלב? אנחנו לא כל כך יודעים. שנת מיליון הדולר, אבל בדיוק, בכל בדיוק. זאת. אם היינו יודעים, אז זה היה פנטסטי, כי הסרטן הזה הוא כל כך קטלני, שאם היינו מכירים את הגורמים, היינו יכולים באיזושהי צורה למנוע חלק מהמקרים. אבל בכל זאת אנחנו מכירים חלק אנחנו מכירים סיכון. חלק כמו אישון, משקל עודף, אלה הם בעיקר הגורמים, ויש איזשהו מרכיב שהוא מרכיב משפחתי או גנטי. אנחנו יודעים שחולים שאנשים שנושאים מוטציה של גן BRCA2, שהוא אחראי גם לסרטן שד, גם לסרטן פרוסטטה, הם יותר מועדים לסרטן לבלב. יש סימפטומים לסרטן הלבלב? תלוי במיקום. תלוי במיקום ותלוי בשלב שבו אנחנו מגלים את הסרטן. הגידולים שנמצאים בראש הלבלב, שזה האזור, זה האזור שבו עובר צינור המרה, יכולים לבוא לידי ביטוי בצהבת. פשוט צהבת שמופיעה, בדרך כלל הצהבת הזו היא צהבת עירומה, כלומר ללא כאבים, ללא חום, ללא שום סימפטום אחר. היא יכולה להיות מלווה בגרד, וזה הסימפטום הראשון. אנשים פתאום מרגישים, אומרים להם, או שהם רואים, שהם פתאום צהובים, השתן קצת יותר כאב וכו'. ירידה במשקל, זה דבר מאוד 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 שכיח, וסכרת חדשה שמופיעה. ופתאום אדם בגיל מבוגר מקבל סכרת שלא הייתה. כן, פתאום מקבל סכרת, צריך לחשוב שיכול להיות שקורה משהו בלבלב. אבל הרבה, הרי סכרת מסוג שניים זאת מחלה שבדרך כלל מופיעה בגיל יותר מבוגר. נכון, נכון. אז, אבל היום אנחנו הרבה יותר חשדנים. כלומר, ברגע שאתה מקבל סכרת, לך תבדוק ותהיה. בהחלט. ואנשים שהסכרת שלהם הייתה מאוזנת ופתאום היא יוצאת מאיזון ללא כל סיבה, צריכים לחשוב שקורה משהו בלב. צריך לבדוק. יש לנו אפשרות לעשות גילוי מוקדם? של סרטן לבלב. גילוי מוקדם של סרטן לבלב זה אומר לעשות לכולם MRI. לקחת את כל האוכלוסייה ולעשות לה MRI. זו בעיה. וזו בעיה מאוד גדולה. אז באוכלוסיות שלנו, אוכלוסיות בנות סיכון, כמו BRCA2, אנחנו בהחלט יכולים לעשות בצורה יזומה. אתה מדגיש BRCA2, לא BRCA1? יותר BRCA2. כן. אנחנו יכולים לעשות בצורה יזומה איזשהו מעקב. והיום אנחנו בשיבה עובדים עם מכון ויצמן על פרוטוקול MRI שיכול להראות את הגידולים בשלב מאוד מאוד מוקדם שלהם, כשהם מאוד קטנים. זה איזושהי טכנולוגיה מאוד מיוחדת שעובדת על דיפוזיה של מים ומאפשרת לנו לראות גידולים מאוד קטנים. עכשיו, אולטרסאונד לא יכול פה להעיר? הוא לא מספיק... אולטרסאונד יכול להעיר, אבל כשהאולטרסאונד יראה לנו משהו... אז זה כבר הגיע לגודל. בדרך כלל זה גדול, כן. לא, משהו מאוד קטן. למה סרטן הפנקריאס, הלבלב, הוא כל כך שונה בהתנהלות שלו מגידולים אחרים סרטניים שאנחנו מכירים? אנחנו יודעים שסרטן הלבלב, בעיקר האדנוקרצינום, הסוג היותר שכיח של הגידולים, בשלב מאוד מוקדם שלו, יודע לשלוח תאים מסביב לעצבים ובתוך כלי דם קטנים, אבל בעיקר מסביב לעצבים. וזה בשלב שהוא קטן מאוד. התאים האלה פשוט רצים לאורך העצבים, בגיין. כן. והם מתפשטים. בדיוק. ו...
ולכן הסרטן הזה הוא כל כך אלים. גם כשאנחנו חושבים שאנחנו הוצאנו הכל, ואנחנו מנתחים ומוציאים ומאוד מאוד מרוצים מעצמנו, כי עברנו בשוליים מצוינים ואין בלוטות, כשאנחנו רואים את הפרינורל אינבייז'ן, את התאים האלה שמסביב לעצב, אנחנו יודעים ש... אז אולי אם מגיעים לשלב כזה לא כדאי לנתח? כי הניתוח בכל זאת זה ניתוח קשה, הניתוח בכל זאת השיקום, ההתאוששות ממנו די קשה, זה ניתוח גדול, תכף אנחנו נדבר אליו, אבל גם מבחינה כירורגית. היום אנחנו, אני חושב שהיום בעולם, בארץ, אנחנו הגענו למצב שבו הניתוח הזה נעשה בצורה מאוד בטוחה, עם מעט מאוד תופעות לוואי סיבוכי, ועם תמותה מאוד נמוכה, והוא נותן פליאציה מצוינת, כי האלטרנטיבה היא לא טובה. האלטרנטיבה לא טובה, א', מבחינת החיות, מבחינת ההישרדות, ובאמת מבחינת הסימפטומים שהולכים להופיע, כמו צעבת, כמו חסימה של מוצא עקבה, יכולת לאכול וכו'. כלומר, הנכות שתהיה עד... בהחלט, אני מדבר כמובן על סרטן של ראש הלבלב, הפתרון שאנחנו נותנים הוא פתרון טוב. אז בוא נגיד קודם כל לפני כן, מהם הקריטריונים לפיהם אנחנו קובעים איזה סוג של ניתוח ועד כמה נעשה ניתוח קטן, ניתוח גדול, ניתוח רק פליאטיבי שהוא כאילו לשמר את המצב של החולה ולהקל על איכות החיים, ואולי ניתוח יותר רדיקלי שאולי ייתן לו סיכוי למגר את הגידול. זה תלוי במיקום של הגידול. גידולים שממוקמים בזנב הלבלב, בדרך כלל הניתוח שאנחנו עושים הוא קריטה של חלק מהלבלב והתחול. ואז חלק מהלבלב נשאר, בדרך כלל התמותה היא נמוכה והתחלואה היא מאוד נמוכה, אין פה שום השקה, שום דבר שיכול לדלוף. בסך הכל זה ניתוח שעובר, עושים אותו היום הרבה בשיטה לפרוסקופית, ניתוח שהוא די סטרייט פורוורד. בגידולים של ראש הלבלב, אז כשאנחנו יכולים להיות רדיקליים, אנחנו רדיקליים. אנחנו היום רדיקליים בצורה כזו שאפילו גידולים שחודרים לווריד השער, כלומר לכלי הדם, כן, לכלי הדם הוורידיים, אנחנו קורטים את הווריד ומשחזרים אותו. והסיבה לכך אם הוא כבר נכנס לכלי הדם, אחרת שלא יתפשט במחזור הדם. ברור. כמו שהזכרת שיכול להתפשט. כמובן, א', שזה לא יתפשט, וב', שאפשר יהיה לכרות אותו, כי לפעמים קשה מאוד להפריד אותו מהווריד, והווריד הזה הוא ווריד מאוד חיוני, כי הוא מוביל את כל הדם מהמעיים לכבד. אז אנחנו קורטים את הווריד ומשחזרים אותו. גידולים שמגיעים לעורק הם גילויים בעייתיים. לעורק שמוביל את הדם מאבי העורקים אל המעי, הסופריור מזנטריק ארטרי, הם מאוד בעייתיים. מאוד בעייתיים, כי אנחנו בגידולים שחודרים לעורק ומקיפים את העורק, אנחנו לא מנצחים, אנחנו לא יכולים, אנחנו יכולים לשחזר את העורק, אבל התוצאות הן מאוד מאוד לא טובות, ולכן אין סיבה לשחזר את העורק. במצבים כאלה אנחנו יכולים לעשות ניתוח פליאטיבי, ניתוח שיעזור על הסימפטומים, כלומר לעשות מעקפים, לעשות מעקף של הטרסריון על ידי השקה בין הקיבה למעי הדק, ומעקף של דרכי המרה על ידי השקה בין המעי הדק לדרכי המרה. וכאן יש טכנולוגיות חדשות שיכולות לעזור לנו. בוא ספר לנו עליהן. טכנולוגיות חדשות שיכולות לעזור לנו מיועדות לגידולים שהם גידולים ממוקמים רק ללבלב, לא גידולים שפרצו מעבר ללבלב, לא גידולים שיש להם כבר גרורות ידועות, אלא לגידולים שממוקמים ללבלב, אבל חודרים לכלי הדם העורקיים ומונעים מאיתנו את האפשרות לכרות אותם. הטכנולוגיה הזאת נקראת Irreversible Electroporation, או IRE, והשם היותר סקסי שלה, שנתנה חברה שמייצרת אותה, זה נאנו נייף. אין פה לא נאנו ולא נייף, אבל זו טכנולוגיה שיש לה מקום בהחלט אצל החולים האלה, שהגידולים הם גידולים בלתי ניתנים לכריתה, והם גידולים רק של הלבלב. העיקרון של הטכנולוגיות, מאחר שהגידולים האלה שבלתי ניתנים לכריתה בדרך כלל עוטפים עורקים, ואנחנו לא רוצים לפגוע בעורק הזה, האלקטרופוריישן גורם למעשה למוות תאי של התאים הסרטניים, בלי לפגוע בכלי הדם וברקמת החיבור שבתוכה נמצאים התאים הסרטניים. איך הוא יודע באיזה דתה כן לפגוע ובאיזה תא לא? כי הרעיון הוא לא פגיעה בתא. אנחנו מעבירים זרם חשמלי בוולטאז' מאוד גבוה,
בפולסים מאוד מאוד קצרים בין אלקטרודות, והזרם הזה גורם לדפולריזציה, לשינוי בקוטביות בתאים של התא, ועל ידי כך לאיזושהי פתיחה של התא, הרס של התא ומוות של התא. הרס של הממברנה, של המעטפת ומוות של התא. והוא לא פוגע בתאים? הוא לא פוגע בקונקטיב תישוב, הוא לא פוגע בכלי אדם. הוא פוגע רק בתאים הסרטניים, בתאים שנמצאים בתוך הדבר הזה. אם אנחנו נשים את האלקטרודות מסביב לתאים רגילים, הוא יהרוס את התאים הרגילים, כמובן. הוא לא יודע להבדיל בין תא סרטני לתא לא סרטני, אבל הוא יודע להבדיל בין תא לבין רקמה שהיא איננה תאית. ואת הדבר הזה אנחנו עושים או בניתוח או בצורה מילאורית, בדרך כלל. כשאנחנו עושים את זה בניתוח, זה אומר שצריך לפתוח את הבטן, להגיע לשם, ובהנחיית אולטרסאונד אנחנו ממקמים אלקטרודות מסביב לגידול. האלקטרודות שנמצאות מסביב לגידול מעבירות ביניהם מתח חשמלי, והמתח הזה גורם להרס. עכשיו, יש כמובן פעילות חשמלית של הגוף, פעילות של הלב, אז השאלה הנשאלת היא, מה קורה עם הלב? קצב הלב או על... אז המערכת מסונכרנת עם קצב הלב, והיא יודעת שברגע שיש שינוי בקצב הלב, כתוצאה מאיזושהי בעיה, המערכת עוצרת. אז היא מסונכרנת, ואם יש לו חולה קוצב לב, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אם החולה הוא מאוד טכיקרדי, מעל 110, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אבל בחולים האחרים אנחנו כן יכולים לעשות את זה, כשיש סינכרון מלא בין קצב הלב. אפשר להוריד לו את דופק הלב ואז לעשות את זה. בהחלט, אם יש אפשרות להוריד, אז כן, בהחלט. יש מכשיר שנקרא גמא נייף. הגמא נייף זה משהו אחר לגמרי. הגמא נייף זו הקרנה. זאת הקרנה. והשאלה שלי, האם אי אפשר, כמו שהיום יש הקרנה קווית, עם מאיץ קווי, שאנחנו יכולים לצרוב גידולים בגדלים שונים, במוח או בעברים אחרים, מבחוץ, על ידי תכנון הקרן, על ידי MRI, האם אי אפשר לעשות אותו דבר גם בפנקריאס? עושים. עושים. עושים את זה. בהחלט. בהחלט. עושים טיפול של גמא נייף, מה שקוראים SBRT, כן. ממוקם לגידול בלבלב. בהחלט, עושים את זה. עושים כן. את זה. מה עם שורי ההצלחה של השיטה הזאת, של הננו נייף? תראה, הננו נייף... זה נעשה במקרים למעשה שהם מקרים שאין הרבה, אי אפשר להציל את החולה, אלא רק אנחנו רוצים לשמר אותו בהחלט. ולתת לו כמה שאפשר. זה טיפול פליאטיבי מה שאנחנו... לגמרי. למרות שהיום בעולם, הטכנולוגיה היא טכנולוגיה די חדשה, בסך כן. הכל, השימוש הזה בטכנולוגיה. היום בעולם משתמשים בננו נייף גם כנאו-אג'ובנט, כלומר, גם כטיפול... מכין לקראת טיפול ניתוחי, כן? יש מקומות בעולם היום שקורטים במקרה של גידולים לא נתיחים, קורטים בתוך הגידול, ועל מה שנשאר על כלי אדם עושים ננו נייף כדי להרוס את הרקמה הזאת. כל הדברים האלה הם דברים מאוד ניסיוניים, זה נעשה במקומות מאוד מסוימים במסגרת מחקרים קליניים. בשימוש הרגיל, בשימוש שאנחנו עושים, אחוזי הצלחה הם גבוהים. כלומר, אנחנו מצליחים להרוס, לעשות דיבלקינג, להרוס חלק גדול מהגידול. באחוזים מאוד גבוהים, בהחלט. באחוזים של 80-90% אנחנו מצליחים להרוס את הגידול. כמובן, זה לא מחליף את הכירורגיה, וגם הכירורגיה, אנחנו יודעים שהיא לא... לא הפתרון עדיין. לא הפתרון האולטימטיבי. לא, לצערי לא. מה הסיכוי להחלים מסרטן לבלב? בוא נגיד, אם אני אתן לך סנריו, כי אי אפשר להחלים ממש, אבל אם יש לך גידול קטן שנמצא בזנב הלבלב, האם יש מצב שאתה יכול לקרות אותו, להוציא את זנב הלבלב בשלב הראשון שגילית אותו, ואז החולה יהיה בריא עד 120? הכל תלוי בפתולוגיה, הכל תלוי מה היה, האם היה פרינורל אינוויז'ן, האם היו תאים שכבר... שפלשו, אז לא. שפלשו, אז הסיכוי הוא מאוד קטן. ואם לא היו תאים שפלשו... אם לא היו תאים שפלשו, אז יש סיכוי, אבל המקרים של החלמה מסרטן לבלב הם באמת ספורדיים, הם מאוד נדירים. ולכן אולי באמת כדאי, אנשים שיש להם BRCA2, לחשוב לראות, לעשות איזשהו פרוטוקול, אפילו דרך ביטוחים משלימים או משהו כזה. משום שבמדינה שלנו, שחלק גדול הם יהודים אשכנזים, שהגן הזה, או המוטציה של הגן הזה נפוצה אצלהם,
זה יכול להיות דבר מציל חיים. כמובן. תודה רבה לדוקטור אריה הריש, למדנו משהו חדש. אחרי הפרסומות בפינת טיפול אישי, ירידת מים בהיריון, ממה חשוב להיזהר, וגם תשובות לשאלות...